נכנסנו כבר בסייעתא דשמיא כבר עם שני רגליים ויותר לתוך חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, חודש של בדיקה מקיפה, מה שנקרא ספירת מלאי, לעשות ככה ביקורת מקיפה על כל מה שקורה מסביבנו, דברים שבמשך השנה היינו בגדר של ישנים, ישן אל תרדם, יש אחד מהפיוטים, או בן אדם עליך נרדם, שוכחים במרוצה של החיים, טבע האדם, שוכחים את המטרה לאן הבאנו. אתם יודעים, לפעמים האישה שולחת אותך לקניות, כשאתה מגיע לשם אתה לא זוכר מה אתה צריך לקנות. איך אמר לי מישהו? אני רואה אותו עם נייר, אמר לו, מה זה? אומר לי, זה גזירת הכתוב. זה גזירת הכתוב. שיש נייר, אישה כתבה, זה גזירת הכתוב. אתה לא יכול לעבור על מה שכתוב. אבל אם הגבר ילך בלי לדעת, הוא לא זוכר כלום. מה היא אמרה? הוא בא מביא לטישו. ושאלה אותך מה הבאת. הוא לא זוכר כלום מהחיים שלו. לפעמים אנחנו, רבותיי, אתה בא כבר לקניון הגדול, אתה כבר מגיע למרכז הקניון, אתה לא זוכר מה אתה צריך. הגעת לעולם הזה ואתה לא זוכר את התפקיד המהותי. דיברנו על זה בעריכות בשבוע שעבר, על העניין של... למה נבראתי? מה אני עושה כאן? חידת החיים, מה שנקרא. וזה, רבותיי, אחד הדברים הכי גדולים שיש לאדם בעולם הזה, לדעת להכיר, רבותיי, במציאות. אנחנו אולי אומרים את זה בפה, אולי זה וידעת היום אין לנו והשבועות האלה עובך, את זה זה חסר לנו. ואת זה צריך לעשות בחודש שלו, להטמיע את זה בתוך האיברים. אני יודע, כן, שמעתי דרשות, וכן, אני יודע. אני יודע, זה אני יודע הכי מסוכן שאני מכיר. אין לי, אני יודע יותר גדול מזה, יותר גרוע מזה. זה כמו ששואלים בן אדם, אתה אומר לאשתך שאתה אוהב אותה? היא יודעת. היא יודעת. טוב, תגיד לה שאתה אוהב אותה. אז הוא אמר, אמרתי לה פעם שהתחתנו ואני אמרתי לה שאם יש שינוי אני אודיע לה. אתם מבינים איך זה עובד? זה בית משוגעים אחד גדול. האישה רוצה לשמוע את זה. הקדוש ברוך הוא רוצה לשמוע את זה. השמיעיני את קולך כי קולך ערב. מה, השם לא יודע שאני אוהב אותו? תגיד. תדבר. רבותיי, יש לנו בעיה בסיסית נוראה. זה בכל תהלוכי החיים. נחרחתי לכם איזה בעל ואישה. זה בין אבא לבן. זה בין עובד מעביד. למה הוא לא אומר לי שאני עובד טוב? אבל הבית באמת מתפעל עם מה שהוא עושה, אבל הוא לא, בחיים לא מסוגל להגיד לו, תשמע, כל הכבוד לך. כאילו זה יעלה לו כסף. יש כאלה מפחדים, אני אגיד לו שעובד טוב, יבקש העלאה. אני אגיד לי, אשתי שאני אוהב אותה, זה תרכב עליי. תגיד לי, מה, אתה סוס? למה צריך לרכב עליך? אני לא מצליח להבין את השטויות הללו, רבותיי, אנשים עושים חשבונות, האלוהים מצא את האדם ישר, והם ביקשו חשבונות רבים. לאן אתה מתגלגל עם השכל שלך? ספקולציות וקושיות, תפסיק כבר, העולם פשוט, הדברים פשוטים. צריך לעשות אותם פשוט, צריך להתפלל, אז תתפלל. אל תגיד תפילה. צריך להגיד, לבקש סליחות, אז תבקש סליחות, ואל תגיד סליחות. אל תשאיר לי סליחות. צריך ללמוד תורה, אז בוא נלמד תורה. ולא נגיע ל... אתם יודעים, יש אנשים שהולכים לעבודה, ויש אנשים שהולכים לעבוד. יש כאלה שבאים לעבודה. מה הם עושים בעבודה? שותים קפה, מדברים, פטפטים, גונבים את הבעל הבית, נקרא לזה במילים היפות והפשוטות, גזלנים. כי כל פועל שעובד אצל בעל הבית, שעותיו קנויות לו, אפילו אומר שלום למישהו באמצע עבודה, מדבר בטלפון, הוא נקרא גזלן. זה שוכן ערור. זה לא בדיחות. זה לא עכשיו איזה חומרות וחסידויות, לא, דין. אדם שיושב בעבודה בזמן של בעל הבית, שהוא משלם לך על השעות האלה, אתה מפטפט, מודים עוד מעט, נשמע, תרגע. האדם הזה גזלן. האדם הזה גזלן. אנחנו יודעים דברים, אבל הידיעה שלנו לא מחייבת אותנו. אני חייב בחודש אלול להטמיע את מה שאני יודע, להוריד את זה לפה. לא תבינו למה, פשוט. למה בסליחות עשו מנגינות? בן אדם עליך, או בן אדם עליך נרדם, קום קרא בתחנוני ועננו. ויש כאלה, ענה! הוא נותן לך צעקה, כולה בית מדרש זז. תגיד לי, מה זה כל זה? מה באת פה לעשות בצד הפזמונים? את הניגון, תפקידו, תראו, מי שלומד מוסר בלי ניגון, זה לא עובד. הניגון תפקידו להחדיר את הדברים לתוך הלב, לתוך הנפש. זה העבודה של הניגון. היכל הניגון קרוב להיכל התשובה. זה
הניגון גורם לרגש, רגש שנפגש ביחד עם שכל במקום הנכון, זה גורם להטמעה. זה גורם שהדברים ייכנסו לתוך הלב. בזוהי רבותיי העבודה של חודש אלול. העבודה של חודש אלול, כי תצא למלחמה על אויביך. ונתנו אדוני אלוהיך בידיך ושבית שביוע. כתוב מבשר לך שהוא ייתן לו את היצר, את האויב בידיך. חז"ל אומרים, כי תצא למלחמה במלחמת היצר הכתוב מדבר. כי, אמרתי בסימן, כי בגימטריה 30. 30 יום של חודש אלול, תצא. לאן תצא למלחמה? מה זה לצאת? צא מהשגרה. בשגרה, רבותי, אנחנו מתפללים כל הזמן. שחרית, מנחה, ערבית, אבל איך? מצוות אנשים מלומדה. איזה גבי דפוק, תראה עד עכשיו נורה שרופה שם. לא בא לי. המזגן הזה בחיים לא ניקו אותו. תראה, בקושי הוא מוציא אוויר. הווילונות שם ירחם, מקווה שפני ראש שלנו אולי יעשה משהו. כל התפילה, הוא נהיה מבקר הבית כנסת. מילה אחת, הוא לא שם לב מה הוא מוציא מהפה שלו. והראש שלו, ברוך השם, כמו גיר אוטומט, שמגיע ללימודים, והוא יודע גם לעשות, משתבח שמו לעד, זה נהג אוטומט. כשהוא מגיע לעושה שלום, הוא עושה רוורס לבד. מה עם החזן הזה, מה שמו, שזה מתפלל כבר, יאללה. אריך, שחק אותה איזה, שחק אותה פורפה עכשיו, תפלל. תגיד לי, אתה באת לפה לתקתק תפילה, כאילו לדפוק כרטיס? אני לא הבנתי. רבותיי, זה לא נעשה מרוע, שתבינו. אנשים מבולבלים, חושבים שהרבנים באים להגיד לי שאני רע. התורה והרבנים והנביאים באים להגיד לך שאתה פשוט לא מכוון. אין רע. אין מילה כזאת שקוראים לה רע. רע זה המעשה רע. אתה טוב. בעל התניא כותב בספרו שאף פעם אני לא פוסל את האדם. אני לא אומר אתה לא טוב. המעשה שעשית לא טוב. אז מה עליי לעשות? לתקן את המעשה. אתה? אתה טוב, אתה בן של מלך, אתה יהודי, מה זאת אומרת? אבל אתה תבין, אתה איש טוב. כל מי שאני מכיר, אני בחיים שלי לא פגשתי אנשים לא טובים. פגשתי אנשים לא מכוונים. פגשתי אנשים לא מודעים למעשיהם. כמו שאמרתי כרגע, מה אתה רציני? מה אם מדבר בעבודה בטלפון אני גנב? כן, אח שלי. אני נראה לך גנב? מה אתה צריך שצריך להיראות שצריך קרן באף? או במצח? מה חשבת? הגמרא אומרת, אם אדם נגב בבגד של החבר שלו ללא רשות, אתה נקרא גזלן. מה אתה חושב שגזלן וגנב צריך לבוא עם גרב על הפנים, שני חורים ולעשות שוט בברינקס? מה חשבת שצריך לעשות? אדם שמשתמש בכלי של חברו ללא רשות, שואל שלא מדעת גזלן הווה. מה חשבת? שצריך להיות כזה גרנדיוזי? אדם שמדבר איתי על עריות, עריות זה דבר נורא. אדם שנותן יד לאישה, אומר רבנו יונה, זה אביזרי ודגילוי עריות, וזה יארג ואל יעבור. אתה מבין? יארג, כך פוסק רבנו יונה, יארג ואל יעבור. יגיד לך, תן ליד, או שהורגים אותך, תמות, כך אומר רבנו יונה. מה, אתה לא חושב שזה מוגזם? לך לרבנו יונה, תגיד לו, הגזמת, דבר על ראשונים. מה, אני לא מבין, מה אתה רוצה, שנשנה את התורה או שתשנה את הראש שלך? אנשים רוצים לשנות את כל התורה, כי את הראש שלו לא ישנה. אתם מספרים על הצבי. כשהוא הולך ביער, אז מישהו רואה אותו מנסר עץ. מנסר עץ. אומר לו השועל, תגיד לי, צביקה, מה אתה עושה פה? מה זה? הוא אומר, מנסר את העץ. למה? אני רוצה לנסר את כל היער. נמאס לי ממנו. אומר לו, למה? הוא אומר, יש לי קרניים גדולות, שאני הולך, נכנס פה, נכנס פה. ואללה, השתגעתי כבר. נהיה לי סחרחורות מהפצצות. אז אני מוריד את היער, גאללה, אני אוכל לרוץ בשקט. אמר לו, צביקה, יחד איך הדמבל. שאתה תגזור את הארץ הראשון, שאתה תגמור לכסח אותו, תעבור על השני, כבר הראשון יחזור ויגדל. אתה רוצה לכסח את כל היער? אתה קוקו, אז מה אני אעשה? יש משהו הרבה יותר פשוט. יש שם סלע. יש פסוק שאומר, אשרי שיוחז וניפץ את העללה יחל הסלע. לך, תפוק את הראש שלך בתוך הסלע, שבור את הקרניים, תרוץ אח שלי חופשי. הולך, לא חשבתי על זה. חשבת הכי מסובך להוריד את היער, אח שלי, תשבור את הקרניים שלך, תפסיק לנסות לתקן את העולם, תקן את עצמך. הוא רוצה להוריד את היערות, האנשים, נזיז אותו, נהרוג את ההוא, שזה ימות, שחמתו תלך, שישתות זה, ואז הוא יהיה בסדר. טמבל, תסדר את הראש שלך. יש לנו בעיה, רבותיי, בסיסית, אנחנו לא רוצים לעבוד. לא רוצים לעבוד, לא רוצים להשקיע, לא רוצים להתאמץ, רוצים לשבת, רוצים להיות תעבן, כל היום במיטה לא זז.
תראו איך העולם נראה. היום כל הפעולות שבני האדם עושים, זה הכל כדי להגיע למצב שאתה לא תזוז. הכל. כל המכשירים שיש היום זה אנשים לא זזים. פעם כביסה היו עושים בידיים. הכל היו עושים בידיים. בן אדם היה פעיל. היה חוטב עצים, הולך עם גרזן. היום מסור שרשרת, רק העץ נפל. וגם את זה עם מסור שרשרת, הוא מזיע. הוא נהיה לי כוח. הייתי יודע לך לעבוד עם גרזן, היית מוריד עץ אחד בשבועיים והיית יושן שנתיים. אתם יודעים את זה? אנשים היו פעם. הוא תופס גרזן, נותך רק להרים את הגודל של הגרזן הזה ששוקל 7-8 קילו. זה לא גרזינים שלנו אלה. זה גרזן שהמדמות שלו מהרצפה עד פה, והכובד של הברזל עצמו לפחות 5 קילו, הוא פעם נותן אחד כזה. אני מתערב איתכם, אני נותן לאחד. אנשים אומרים חרבות במלחמה. אם אני נותן לאחד מאיתנו להחזיק רק את החרב, להרים אותה ככה, אתה מרים אותו ככה, אתה אומר, רגע, רגע, שנייה, תן לי רגע. שנייה. אתה תלך למלחמה. לך לישון מותק, לך. הם היו מחזיקים את החרב, הרדוף אויביי ואשיגם ולא אשוב עד כלותם. חז"ל אומרים יוצאים למלחמה, היד שלהם הייתה נדבקת לחרב מהדם. לא יכול להוציא את היד. אם אני נותן היום לבן אדם חרב כזו להרוג שני אנשים, לא שניים, הגזמתי אחד, הוא הולך לישון שבועיים. איפה אנחנו מונחים בכלל? רבותיי, אנשים היו עובדים, חיים, חזקים, עריות. היום אנשים חלשים. מה, אני אעשה ככה באוטו, אני אסובב את החלון? לא, יש חלון חשמלי. כשהיום חשמלי גם, מה, אני אחזיק ככה שעה? אוטומט. השתבח שמולד, קורבן עולה ויורד. איזה יופי. מה, אני אבוא לאוטו, אעשה עם המפתח ככה, מה, אתה השתגעת? קלק. שאו שערים ראשיכם ויבוא גוי. יופי. מה, הוא יבוא לשער בגינה, הוא יצא מהאוטו, השם ירחם, האדמור הזה, יפתח את השער, לוחץ על כפתו, שאו שערים ראשיכם ויבוא עוד גוי. מה, הכל תראו, אנשים רוצים היום להגיע למצב שרובוטים יאכילו אותך, אמרתי, עוד מעט רובוטים יאכילו אותך, רובוטים ישכיבו אותך, רובוטים יגברו אותך. מה הסוף? הרי כל הפעולה שלך, שאתה זז, זה הכיף שלך, שעשית משהו ואתה רואה, וואו, כיף ליצור, כיף לעשות. אנחנו הגענו למצב, רבותיי, שאנחנו לא רוצים לעשות כלום. חודש יהיו לו אומר לך, אדוני, כי תצא. אך תצא מהשטויות שלך. תצא מכל מה שאתה רגיל לחשוב, תצא מכל מה שאתה רגיל להתבונן. אתה לא רגיל להתבונן, בוא נאמר את זה, יותר נכון. תצא מכל זה שאתה לא מתבונן, תצא מכל זה שאתה חי במצוות אנשים מלומדה, במרוץ ההרגל, מה שנקרא. כבול. הרגל זה נקרא מאסר הרגלו, כך קורא לזה הרמח"ל, מאסר הרגלו. אתה יודע שדברים שאתה רגיל בהם זה מאסר, אתה קשור. תרצה, לא תרצה, אתה עושה את זה. תראו אנשים שרגילים בעישון, מעשנים כל רגע. כל שנייה תראה את זה ככה. ואתה אומר, מה יש לך את זה? כל שנייה סיגריה, מטורף! הוא לא שולט על עצמו, הסיגריה שולטת עליו. זה מאסר הרגל. הוא לא יכול בלי זה. הוא לפני צאת שבת. נו, השם, נו, שיצא שבת. חייב סיגריה. חולים. רבותיי, זה מחלה. שיצאו כבר כוכבים. הוא מוכן שמישהו ייתן לו קרש בראש לראות כוכבים של להדליק סיגריה. תן לי קרש, אח שלי, תן לי, רק תוציא אותי. זה לא מאסר הרגל, זה נרקומן. מה זה נרקומן הרגל? הוא לא יכול לצאת מההרגל, הוא נהיה תלותי. אנחנו בעולם הזה, רבותיי, הפכנו תלותיים לעולם, בשביל שהעולם יתעלה בי, אני נתלה בעולם. מי מחיה ומהווה את העולם? גלו לי! אתה, אני. מה פתאום, הקדוש ברוך הוא? לא בזה אתה דומה לבורא יתברך. אומר הבורא, אני בראתי את העולם. מי יהווה ויקיים אותו אתה? אם תלמד תורה ותקיים מצוות העולם, יתקיים. אם לא, הוא חוזר טוב ובוא. מי מחזיק את העולם? אני. אתה. אנחנו. לא! מי נותן לה כשבוע המשכיות? אתה! כל מי שאומר ויחולו ביום שישי, בשעת הקידוש ויחולו, אומרת הגמרא, אל תקרא ויחולו אלא ויחלו, כתוב ויחולו בלי וב. מה זה ויחלו? אני והקדוש ברוך הוא ביחד קילינו את מעשה בראשית, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. בוא תסתכל מה אתה שווה. האם באמת אני עושה את זה בצורה כזאת שאני כל כך שמח שהגיע השבת ואני נעשה שותף? מישהו עכשיו שאולה לך הודעה ואומר לך, תשמע, אני הייתה שותף בבית חרושת קטן, באור יהודה, לבית חרושת לטישו. וואה, אתה רוקד, וואה, כמה זה מכניס שאתה בא שמו. אומר לך, אני הייתה שותף בכל אור יהודה, כל אור יהודה חצי שלך. כל ארץ ישראל, היא מלא, כל העולם,
כל העולם זה רק הגלובוס. ברור לעולם אומר לך, שותף ומעשה בראשית, זה כולל המלאכים, זה כולל כל העולמות הרוחניים, זה כולל כל הגלקסיות. הכל אתה נעשה שותף במה? באמירה. האם אני מתייחס לזה באמת בכובד ראש שאני עושה את זה? היה משהו שיושב יכול לשבת ואז אומר, נו, אני מת לאכול את הדג, נו, יאללה. סוט! שער ברא אלוהים לעשות. סדר ברא אלוהים, תביא את הדג. יש לך ראש של... אנשים אומרים, רוצה לאכול בראש השנה ראש של כבש, הוא לא מצא. הראש שלך של כבש, אח שלי, תחזיק את הראש, תגיד, נהיה לראש ולא זנב, תמיד תוצא די חובה, זה כבש. עליי, אני אומר לך. הלוואי שזה לא יעז. יש לך ראש בכלל? אני שואל רבותה, אני אומר, אומרים, ראש השנה מתקרב. למה קוראים לזה ראש השנה? בראש השנה צריך שיהיה ראש. אנחנו כל השנה הולכים בלי ראש. אתם יודעים, אומר, איך בער לי השם שלו, אני עוד מעט אזכר בשם שלו, אחד מגדולי האדמו"רים, הוא כותב שיהודי שצריך להרגיש כל החיים שלו שהיצר הרע עומד ליד הראש שלו עם גרזן, להוריד לו את הראש, ולפחד. ואם הוא מפחד, אז הוא אומר, ואם הוא לא מרגיש את זה, סימן שכבר מזמן הוא הוריד לו את הראש. מה? הרב פשיצחה, חזק וברוך. מזמן הוריד לו את הראש. אני יכול ללכת כל החיים שלי עם הרגשה שאני בסדר. מי שחושב שהוא בסדר, הוא הכי לא בסדר. בואו נתחיל עם זה. אין יותר שבור מלב שלם, ואין יותר שלם מלב שבור. לב שבור זה לא ייאוש חלילה. לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה. פשוט אמר לב שבור, אני אוהב את השם, אני רוצה את השם, ונשבי נשבר בקרבי, אני כואב על מה שאני רחוק ממנו, אני רוצה להתקרב אליו. זה לא ייאוש חלילה. ייאוש זה דבר אחר לגמרי ודבר אסור, אבל לב נשבר זה דבר גדול. חודש אלול, רבותיי, תצא מהרגלים שלך. תתחיל להבין שהעולם הזה לא הפקרות, יש כאן בעל הבית, יש בורא, יש נברא, יש מחייב ויש מי שיקיים. הוא גוזר ואתה מקיים. אתה צריך לדעת שיש לך תפקיד בעולם הזה, לא באת לפה לאכול ולשתות ולישון ולמות בסוף. זה לא תכלית. זו לא תכלית. כל מי שיגיד לך שזו תכלית, צריך לקחת אותו לשפוז. אדם צריך להבין שיש תכלית, והתכלית שלך באת לסגל מצוות ומעשים טובים. איזה מצוות? לא מצוות אנשים מלומדה. זה לא כוונת הבורא. שהם חושבים שיכולים לעשות בעולם הזה מה שהם רוצים. נכון, הם יכולים. יש לך בחירה. אבל בחירה, אמרתי לכם פעם, זה בחירה. בחירה. בסופו של דבר, הבכי הזה יהיה בכי גדול מאוד מאוד. אתה תפקה על זה. אני אעשה מה שאני רוצה, אני זה, נוכפת לי מה התורה אומרת. בסדר, אח שלי, הכל בסדר. אתה יכול גם ללכת ברחוב ולגנוב, אתה יכול ללכת לעשות עבירות, תתפוס אותך השוטר, יגרס בחסד שעיניך, יכול לשיב אותך כל החיים בכלא. וגם לך החיים בתוך הכלא. אתה יכול לבחור. אף אחד לא אומר לך שלא. כל ערבי ממוצע יכול להחליט להיות מחבל ברגע הזה. ויכול להחליט לחיות חיים רגילים ומה שנקרא חיים סטנדרטיים, כמו כולם. כל בן אדם יכול להחליט להיות מחבל, גם הוא בעצמו, מחבל בעצמו, הוא מחבל בעולם הבא שלו, מחבל בסירה של כולם. כי כשאתה עושה עבירה, אתה חוטא אחד יאבד טובה הרבה. זה כמו אחד שקדח חור בספינה, כמו שאומר שמעון בר יוחאי, הוא אומר, אני עושה את זה מתחת הכיסא שלי, אתה מטביע את כולם. יש לך בחירה. אתם יודעים, אני אספר לכם סיפור. תראו מה זה גדולי ישראל. רבי משה איסרלי, שעליו השלום, הרמה. הרמה, יש לנו שולחן ערוך, יש לנו את השולחן ערוך שבעל המפה. כאילו מרן עשה שולחן והרמה עשה מפה על השולחן. זה נקרא מה שנקרא הגעה, הגעה, הגעה. כל מה שאומר שולחן ערוך הגעה זה הרמה. רבי משה איסרליש, יהיה קדוש ונורא, קובל עצום, איש פלא, יחיה מת. היה מפחיד, תדעו לכם, הקדושה של הרמה זה פחד אימין. הוא הרמה, יום אחד מגיע אליו איזה אחד, הוא היה גר בקרקה, מגיע אליו איזה אחד, קוראים לו זליגמן, הוא היה כהן. אמר לו, שלום אדוני הרב, אני הולך להתחתן, אני רוצה שתקדש אותי. אמר לו, כן, עם מי אתה מתחתן? אומר לו, זו, היא גרושה. גרושה? נעל אבוק, אתה כהן? מאישה גרושה, מאישה לא ייקחו. איך אקדש אותך? אתה תתערב לי בחיים. אתה רב, אתה תעשה לי חופה. אמר לו, יפה. אמר לו, אני לא מקדש אותך, תמות, לא מקדש אותך. אדם שוגע. אני קדש כהן עם גרושה, ואיפה הלכת? אתה יודע מה? אני אראה לך מה זה. אתה תראה שאתה תקדש אותי ולא יעזור לך כלום. הרב ניסה לדבר על ליבות, שמע, אתה יהודי. ואללה, עזב אותי, אתה תהיה הרב שלי, אתה תתן לי מוסר. אתה תעשה את התפקיד שלך, אני את שלי. אני, יש לי בחירה, אבל תתן.
אמר לו הרב, טוב, בחירה תבחר לך מה שאתה רוצה, אני לא אקדש אותך. אמר לו, אתה תראה שאתה תקדש אותי. הלך למלך, חצוף הזה, ואמר לו, אדוני המלך, הרב עובר על חוקי המדינה, הוא מתערב לי בחיים, אני רוצה להתחתן עם מישהו, אומר לו, אתה לא להתחתן איתו, הוא לא מרשה. המלך לא הבין כלום בין ימינו ושמאלו, מה זה דת, מה זה דין. כעס, כעס, מה זה פה, מה הרבנים עושים מה שהם רוצים, אני אראה לו מה זה. קרא לרב, אמר לו, אתה תקדש אותם על אפך וחמתך, ואוי לך, אם לא תקדש אותם, אני אהרוג אותך. ולא רק זה, שהלך הרב חיילים, שיעמדו מסביב לבית של הרב שלא יברח, שבבוקר יובילו אותו, מחר יובילו אותו לחופה שיקדש אותם. עד כדי כך, המלך נדלק על הרעיון, השתגע. הרמה יוצא מהבית, החיילים לוקחים אותו, אמרו, אתה לא זז, אתה הולך לחדש אותם. ולא שאולה, מה אני אעשה? אני אברח, תפוס אותי המלך, אחר כך יערוב אותי, יזיג ליהודים. אני אקדש אותם, איך עשה חילול השם כזה גדול? כולם באים לחתונה הזאת, בשביל לראות מה יהיה, כי הם שמעו את הסיפור, זה נהיה עכשיו מזה עניין. מה אני אעשה? תעזור לי, ריבונו של עולם. הרמה מגיע לשם, בימה, חתן וקלה, חסן וקלה, חתן, מזרוב, יש בעליהם חופה, החתן ככה בחיוך של ניצחון ומפגין כזה, בהתרסה כלפי הרב, נו, אתה רואה שאתה מקדש אותנו? הרב התכופף אליהם ואמר להם, תעשו לי טובה, תעשו טובה לעצמכם, תרדו מהחילול השם הזה, תפסיקו, תבטלו את זה. אתה תעשה לנו חופה לבך ועל חמתך, אתם הדתיים, אתם, אתם לא תגידו לנו מה לעשות, אתה תעשה, כמו תתן למה שהחוק אומר. שימו לב רבותיי, הרמה הלך ארבע צעדים אחורה, והתחיל לצוק לכל היהודים שם, סורו נא מעל העולי האנשים החטאים האלה בנפשותם, אם אתם חסים על חייכם תברחו מפה. ריבונו של עולם, אתה יודע שאני לא את כבודי רוצה להציל, אלא לכבודך ואת כבוד התורה שלך. יש פה שני פושעים שרוצים לפשוע ולהכניס אותי בפשע הזה, לקדש כהן עם גרושה. ואתה כתבת בתורתך שזה אסור. מפורש, באישה גרושה מאישה לא ייקחו. מה זה מאישה? אפילו מאיש שלה. אפילו כהן עצמו התחתן. ואחרי כמה זמן גירש את אשתו, אסור לו לחזור לאשתו, כי היא נקראת גרושה. אבל זה אשתי, לא חמודי, אסור. אז את זה? אני מבקש ממך, ריבונו של עולם, פתח את האדמה ותן לשתיהם להיבלע בתוכה. באותה שנייה רבותיי, נפתחה האדמה, נכנסו בפנים ונסגרה האדמה. פאפאם! כולם ברחו, צרחות, אימים. החתן והכלה התקדשו באדמה. אחלה קידושין יהיה להם. איזה יופי. למטה הם רוקדים עם הצפרדעים. רעש גדול בעיירה, והמלך שמע עכשיו, המלך נבהל. בואי לרב כזה קדוש שלא יקפיד עליו עכשיו, יהפוך אותו לצפרדיה, מי יודע מה יהיה. תקראו לרב! תקראו לרב! הרב מגיע, אדוני הרב, תזמחל לי, תסלח לי. אמר לו, אדוני המלך, אני לא צריך לנכון לך, זה לא הכבוד שלי, אתה לא פגעת בי, אתה פגעת בתורה. אני דן אותך לקו זכות, אתה פשוט לא יודע מה זה תורה, אתה לא מבין כלום, הוא ביבל לך את המוח, אז הוא לא יסביר לך מה קורה. אני אסביר לך שזה איסור חמור אצלנו בתורה. אדוני הרב, אני ממש מתנצל, אני מתחרט, אתה איש קדוש, אני לא ידעתי, תמחל לי. אמר לו הרב, הכל בסדר. אמר, אדוני הרב, אני חייב לפצות אותך, תבקש ממני משהו, מה שאתה רוצה אני אעשה. רבותיי, תשמעו מה רמה מבקש. אני מבקש רק דבר אחד. איפה ששני פראי אדם האלה נקברו, אף אחד לא יודע שזה קבר, יעברו שם כהנים, יכולים להתאמע. בבקשה לגדר את המקום הזה. זה מה שאתה מבקש ממלך, תבקש 100 מיליון דולר. אמר לו, 100 מיליון דולר זה אתה צריך, אני לא צריך, אני צריך תורה. תגדור את המקום. עד היום רבותיי יש עיגול מסביב למקום שהם קבורים, ואנשים עוברים מסביב. הפתח שם של הגיהנום נמצא. אנשים, מי אתה משחק? תגיד לי, עם חברים שלך? עם מי אתה משחק? זה עם רב, אתה משחק עם הקדוש ברוך הוא. אבל הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד ויתעלה רחמן, ונותן לנו אפשרות לשוב בתשובה, נותן לנו אפשרות להתבונן, נותן לנו מתנה שקוראים לה חודש אלול, נותן לנו מתנה שקוראים לו ראש השנה ועשרת ימי תשובה, אחרי ראש השנה שכבר נכתב גזר הדין, נותן לך 10 ימים לתקן, ובתוך 10 ימים האלה זה יום הכיפורים, שאחרי המשפט אפשר למחוק הכל ביום כיפור, ומחפר לך על כל העוונות, עד שעת החתימה יש דרך תיקון נפלאה. איפה יש כאלה דברים בעולם? ואם אתה עושה תשובה, הכל נמחל. ואם זה תשובה מאהבה,
כל הזדונות נהפכים לזכויות. אתם ראיתם פעם דבר כזה בחיים שלכם? ראיתם אדם שהגיע בר מינן ל- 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 למצב שהוא חייב חובות לבנק 10 מיליון דולר, והבנק סגר לו את כל הדלתות, ויום אחד המנהל קורא לך ואומר לך, בוא, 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 אדוני, בוא. מה? תקשיב טוב, יש לי עסקה בשבילך. מה עסקה? הוא אומר, תסתכל על החשבון, מה אתה רואה? אני רואה קו, שזה מינוס 10 מיליון דולר. אומר לו, אני יכול לעשות קו אחד מעל המינוס. אתה יודע מה זה יהיה? פלוס. איך עושים את זה? אומר לו, תעשה תשובה. תגיד, אשמנו, בגדנו, גזלנו. תקבל עצמך לעתיד, לא לחזור לזה אחד. תתחרט על מה שהיה, ותתוודא, אני שם קו למעלה. כבר עליך, אדוני. נותן לו בושה, את המצח לוקח לו. תגיד לי, יש כזה בנק? כן. אתה יודע איפה? בסיפורי אלף לילה ולילה. הבנק אם יוכל לקח לך את המוח, ייקח לך. בנק לא נותן, בנק רק לוקח. בנק זה מקום של משאבה. בנק זה לא נועד לעזור לך, זה נועד לנשוך אותך. תרצו לקבל את זה כשאתם רוצים, אבל זה המטרה של הבנק. בנק לא נועד לעשות גמחים. אל תחלמו על זה. הם ממש מסכנים, בסוף השנה כל אחד הולך הביתה. הם עושים סיבוב בשטיבלך ובאים הביתה, כן? לעשות קצת שנורר כדי שיהיה להם מה לאכול. משכורות הזויות של אנשים שמעבירים 600, 700 אלף בחודש, 800 אלף, מיליון, מיליון 200, לא נתפס בשכל אנוש. הם לא מחפשים לעזור לך, בוא לגדול איתנו בנק הפועלים. אתם יודעים מה התכוונים לא בוא לגדול איתנו? אנחנו נגדל בפלוס ואתה תגדל במינוס, בעזרת השם יתברך, הכל יהיה בסדר. יגדול איתנו, תגדל איתנו רק לא, אתה יודע, זה משהו אחר, אתה תגדל ואנחנו, הכל יגדל. יגדל אלוקים חי וישתבח. שכל אחד מאיתנו ידע. רק בורר עולם יכול לעשות לך עסקאות כאלה. להפוך את הזדונות שאתה היית מזיד, עשית בדווקא, והפכת ברצון השם, והופך לך את זה לזכות, למצווה, הנמצא כדבר הזה בעולם. לא היה ולא נברא. תגיד תודה שיגידו לך שמוכלים לך, שיהפך לזכות, אי מלא. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותי, חודש אלול זו מתנה. מתנה, לא משנה מי אתה, מה אתה, בן כמה אתה, מאיזה עדה אתה. אתה איש, אתה אישה, אתה ילד, אתה ילדה, זה לא משנה גילאים, זה לא משנה כלום. זה משנה רק מה האישיות שלך. מה אתה מקבל בשכל שלך להבין שאתה מתבונן מה קורה סביבך. רבותי, חודש אלול זה זמן של התבוננות. לצאת, לצאת, לצאת מהבועה. ולא תקים לך מצבה אשר שנה השם אלוקיך. יש אנשים שהם בגדר מצבה, אומר האדמו"ר מקוצק, הוא מצבה. הוא לא זז. כל הזמן נראה אותו דבר. אותו תפילה, אותו זה, בכיפור, בערב שבת, בחורש השנה, בסרט ימי תשוע. הוא סטטי. לא תקים לך מצבה אשר שנה השם אלוקיך. השם שונא שתהיה כמו מצבה. לא זז. תתקדם. תשתנה. תתבונן. תגיע לתוצאות. האדם לא מאמין בעצמו. אתה צודק, מי אמר לך להאמין בעצמך? אל תאמין בעצמך עד יום אותך. אבל זה לא קשור לאמונה בך. קודם כל, אדם חייב להאמין בעצמו. חייב להאמין בעצמו שאני יכול. למה אני יכול? כי השם איתי. זה לא בגלל שאני יכול, זה בגלל שאני בן של מלך. אני בן של מלך, יש לי כוח מכוח האבא שלי. יפה כוח הבן, מאיפה? מכוח האב. תראה מי זה אבא שלי. אני אומנם עני, אבל אבא שלי עשיר גדול. אבינו, מלכנו. אתה יודע מי זה אבא שלי? זה המלך. אז לא חסר לי כלום אח שלי. אני מסודר. אם אמרתי לך שאבא שלי זה המלך, אז אמרתי לך הכל כבר, לא? היום בן אדם יבוא להגיד לך, תשמע, אתה יודע מי זה אבא שלי? אתה יכול להלוות לי 100 שקל? מי אמר שתחזיר לי? אתה יודע מי זה אבא שלי? אכפת לי מי אבא שלך. אבא שלי זה ביל גייטס. היה, כך, כך, כמה דבר? אתה רוצה 2,000? מה זה 100 שקל? אבא שלו זה ביל גייטס, הוא מקנח את האף עם מיליון דולר, הוא זורק לפח, הוא לא הרגיש מה שהוא עשה בכלל. את האף הוא מקנח, עם זה הוא לא מרגיש מה שהוא עשה. זה בן אדם שהוא לא יודע בכלל לאמוד מה יש לו. הוא לא יכול להשתמש גם במה שיש לו, גם אם הוא רוצה. גם אם הוא יאכל כל יום תבן ומלואה, זה לא ייגמר. אז זה מטורף. אז מה אתה צריך להבין עם עצמך? מי זה האבא שלך, האבא שלי, האבא שלנו, אבינו? מי זה? מלכנו.
אם אני מחובר לדבר כזה גדול, ואני הוא האבא שלי, ואני נקראתי הבן שלו, בנים אתם לאדוני אלוהיכם, ואני מכיר את הערך העצמי שלי, ואני יודע מה אני שווה, לא ענווה פסולה, אני יודע מה זה יהודי, אני יודע מה אני שווה, אני יודע שבשבילי נברא העולם. כן, זה לא אירוני, רבותיי, זה אמיתי. בשבילי נברא העולם, חייב כל אדם לומר בשבילי נברא העולם. ולא משנה באיזה רמה ודרגה אתה נמצא. כי בשנייה אחת אתה מתהפך מקצה לקצה. משנייה אחת. אדם שבא לאישה ואמר לה, את מקודשת לי על מנת שאני צדיק גמור. ואתה מסתכל, אתה רואה גמור, צדיק אתה לא רואה. אתה רואה אחד גמור. עגילים באף, באוזן, בלשון. אין מקום שהוא לא קדחו. כולו קדוח. קעקועים בכל עבר. אם הוריד את החולצה, אתה בטוח שהוא עם חולצה. קירים את דלה, נראה כמו עציץ. אין חור בגוף שהוא לא קשקש. תגיד לו, מה לך מה לעשות? עבירות מפה עד אחר כך בא לבחורה, באתי בית יעקב. אני לא מתחתן, אתה רק עם צדיקים. הרי על מתגונש אותי על מנת שאני צדיק גמור. תשמע, גמור אני רואה. צדיק אני לא רואה. אומרת הגמרא, הרי זו מקודשת מספק. שמה הרהר תשובה בליבו. אתה יודע מה המרחק בין צדיק לרשע? מילימטר גם לא. שנייה אחת של הרהור תשובה הפך תמיד רשע לצדיק. והפוך, את זה הרבה לא יודעים. אומרת הגמרא, אדם צדיק יסוד עולם, פגש ברחוב, אני יודע מה אחד מהמעבולות בכנסת, גוז'נסקי, אומרת לו, אני לא מתחתנת עם דתיים, רק אם תוכיח לי שאתה רשע, אני מתחתנת איתך. והיא רואה אחד, חסיד, קדוש, ברוב טובך נהל לדתיך. קודש קודשי. אתה אומר לה, הרי את מקודשת לי על מנת שאני רשע גמור. מקודשת? גם מקודשת. למה? שמה תוהה על הראשונות היה. הוא מתחרט על כל המצוות שהוא עשה. פום, בשנייה הכל נמחק. שמעתם? מה המרחק בין צדיק לרשע? ספרו לי. זהו. תחליט! איפה אתה רוצה להיות? באיזה צד של המתרס? ימין או שמאל? כשאתה תחליט איפה אתה רוצה להיות, הקדוש ברוך הוא יושיב אותך בדיוק באותה נקודה, כי במקום שאדם רוצה ללך, בו מולכים, או דרך שאדם רוצה ללך, בו מולכים אותו. ותדע לך שבא לתאר מסייעין בידו. יש לך סייעתא דשמיא. ואם אתה חושב, איך אני אוכל, אתה באמת לא יכול. אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. רק בהסתכלות שלך אתה מסתכל מה היכולת שלך. מה אתה מסתכל על היכולת שלך? מסתכל על היכולת של השם. יש משהו שהשם לא יכול? אתם יודעים, אני טוען טענה פשוטה. זה לא טענה, זה פשט פשוט בגמרא. הגמרא אומרת שהמרגלים אמרו אפס כי אז העם, כי חזק הוא ממנו. אומרים חז"ל, מה זה חזק הוא ממנו? שהמתרגלים התכוונו לומר, חזק הוא ממנו, חס ושלום, הם ענקים יותר חזקים אפילו, מה? מהשם? איך אומרים חז"ל? אומרים, המחילה מחז"ל, אבל, תשמע, יש גבול. אתה מדבר פה על אנשים, קדושי עליון, דור דעה, תלמידיו של משה רבנו, שנבחרו בקפידה, כולם אנשים ראשי בני ישראל, למה? על פי השם. אתה אומר לי שהם אמרו כאלה מילים? הם אמרו... שהקדוש ברוך הוא לא יכול לצאת, שאפילו בעל הבית לא יכול לצאת כליו משם, כי יכול הקדוש ברוך הוא, שמה, הוא אומר לך, שמה, אני לא יכול, אני לא יכול איתם, זה בלגן, זה ענקים. ענקים? אולי תספרו לי מי ניצח את אוג מלך הבשן? הגובה שלא יבחק אוג מלך הבשן בחשבון פשוט מגיע לכדי בין 800 מטר ל-1000 מטר, זה גובה של בן אדם. אתם ראיתם פעם בניין בגובה 100 מטר? כשאתה מרים את הראש, נתפס לך הצבא. וב-200 מטר, מסתם שאתה לא תראה את הקומה האחרונה, כי כבר זה ייבלע לך בעננים. אוג מלך הבשן יכלת לראות אותו אולי יד המותניים. מעבר לזה ראית כלום. אוג מלך הבשן כשהיה רוצה לאכול, הוא לא הולך לפרוק. אין לו מה לעשות שם. הוא יאכל גם את הבעל הבית, גם את המסעדה, גם את המאווררים, וזה אפילו לא כזית. הוא אפילו עוד לא התחיל. הוא אומר לך, תשמע, לא יצאתי, אני לא חובך ברכת המזון מדאורייתא, אפילו לא מדרבנן, אין פה כלום, לא אכלתי. הוא היה מכניס את היד לים, אומרת הגמרא, מוציא לוויתן, צולע אותו בשמש, מיקרוגל, צ'יק צ'ק. זה אוג מלך הבשן. אתם מתארים את הגובה הזה? משה רבנו 5 מטר גובה. מה באיזה גאוויר שם לבעלה, הלו?
איך מתחילים בכלל להילחם עם דבר כזה? זורקים לחול בעיניים, אתה לא מגיע. אבן בראש, לא תגיע. במקסימום אתה יכול לתת לו דקירה ברגל, לא מתים מזה. ספרו לי ידידיי, איך אפשר להילחם עם כזה מפלצת? השם ילחם לכם ואתם תחרישו. מה בורא עולם נותן לו בראשו? אקר טורה ברטלטה פרסה. הוא לקח הר בגודל של 3 פרסאות, שזה הגודל של מחנה ישראל, הרים את ההר ושם אותו מעל ראשו ואמר, הנה אני זורק את זה עליהם, וואלה קברתי את כולם שנייה אחת, נגמר. מפחיד, אה? אומרת הגמרא, כשהוא הרים את ההר מעל הראש, אמר כשהוא, וואה, זה שטריימל יפה. בואי נה, אתה הולך עם זה לבית כנסת, אתה נהיה אדמור ישר. הביא הקדוש ברוך הוא שום שמנה, שום שמנה זה נמלים. נתן להם לקדוע חור בהר, ווופ, הר נפל על הראש של עוג. הוא לא נבן, מה זה בשבילו? זה בן אדם ענק, מה זה הר? זה באמת כמו שטריימל. הוא בא להוציא את זה, הוציא לו הקדוש ברוך הוא את השיניים שלו החוצה, כמו של גודזילה, דרך ההר, ועכשיו אי אפשר להוציא את ההר מהראש. עכשיו הוא תקוע. בא משה רבנו שהיה גבוה 5 מטר, זינק 5 מטר, מטה שלו 5 מטר, 15 מטר, איפה הגיע לו? לפה, לקרסול. נתן לו פה מכה, הוא נפל ומת. תגידו לי, יש פה היגיון בכל הסיפור הזה? אני אשאל שאלה. מה שייך לבוא ולומר שמרגלים כאלה גדולים יבואו חז"ל וחלילה חס ושלום יוציאו עליהם לעז ויאמרו שהם היו כופרים ואמרו שמע חזק הוא ממנו? אני אגיד לכם מה התשובה. שהם אמרו חזק הוא ממנו, התכוונו לממנו, אלינו, אבל בתוך תוכיות רבותיי זה ממנו. אתם יודעים למה? כי אם אני אשאל עכשיו את המרגלים, תגידו לי, מה זה חזק הוא ממנו? למה מי אתם בכלל? אתם חזקים? כשיצאתם ממצרים, יכולתם לגבור על המצרים כשהם באו עם כל העם, כל הצבא, ועם אבני בלי סתרות ועם חיצים. מי נלחם לכם? כי השם נלחם להם במצרים, זה אמרו המצרים. הענני כבוד היו מחזירים את החיצים, את האבנים, חזרה למצרים, אבל בדויק, דבורים אותה. תגיד לי, עד היום, מי ניצח את המלחמות? אתם? לא. מה שעשיתם, הייתם במדבר 40 שנה, כל התקופה, יכולתם לאכול אם השם לא היה איתכם? לא. לשתות? לא. לחיות? לא. מי שמר עליכם? 40 שנה השם אלוקיך עמך לא חסרת דבר, שמלתך לא בלטה מעליך ורגליך לא בצק הזה 40 שנה. אז אתה בא עכשיו לספר לי חזק הוא ממנו, מה נעשה? ימלא. מי אתם השתגעתם? למה עד היום מי שמר עליך? רבותיי, אם אדם יבוא ויאמר לי, שמע, אני לא מסוגל לחזור בתשובה, זה כפירה באלוקים. אתה מסוגל למשהו? אתה לא מסוגל לכלום. על מה? יש לי את השם. אם יש לי את השם, אז אני מסוגל להכל. אבל אתה מספר לי סיפורים עכשיו. תעשה את מה שצריך לעשות. האלוהים עשה את האדם ישר, והם ביקשו חשבונות רבים. לא מצליח. תצעק. אתם יודעים, היה פעם מישהו, בית חולים, היה בית חולים גדול, והיה שם את ראש המחלקה, ותחתיו היה עוד אחד. יום אחד ראש המחלקה שם בבית חולים אומר לסגן שלו, שמע, הלילה הזה תיפול עליך משימה גדולה, אבל זה יוכיח כמה אתה כשיר וכמה אתה טוב, ותדע לך, זה יקדם אותך מאוד, אולי אתה תהיה ראש המחלקה במקומי, אולי אני עובר למקום אחר. אבל תעשה לי טובה, תהיה איתן. הוא בטח. אמר לו, שמע, היום בלילה, לא יהיו פה הרבה בצוות, אני לא יהיה, הוא לא יהיה, הוא לא יהיה, הוא לא יהיה, אתה תצטרך להשתלט על החולים, זה יזמזם לך, זה יזמזם לך, זה יזמזם לך, תיזהר שלא יצא פה איזה תקלה, שלא יקרה בגלל שחוסר כוח אדם שמישהו ימות. אוהי לך. אתה תצטרך להיות עם עיניים פתוחות כל הלילה ולהילחם. אבל זה העבודה שלך. וזה יהיה בשבילך עוד ועיתור של כבוד, לדעת כמה אתה באמת נפלא וטוב, שנמנה אותך באמת להיות ראש מחלקה. אבל תדע דבר אחד, אני בן אדם ואני יודע שאתה בן אדם ואני בן אדם. ואני יודע שיש מצב שאתה לא תעמוד בניסיונות, במטלות, שזה יהיה יותר מדי. יש לך פה זמזם מצוקה. אם אתה רואה שאתה לא מתגבר, תלחץ על הזמזם הזה, בתוך שנייה אני מזמן לפה עוד
צוות שיעזרו לך סיוע, והכל יהיה בסדר. כן, אדוני, תודה רבה, אל תדאג, הכל יהיה פצצה. הגיע הלילה. הוא נשאר לבד. עם עוד כמה עוזרים קטנים, ודאי לא מספיק למה שיש, וכל שנייה זה מתזזים אותו למיטה הזאת, למיטה הזאת, למיטה הזאת, למיטה הזאת, למיטה הזאת, למיטה הזאת, והוא קורס. הגיע הבוקר. 5 חולים נפטרו. בא ראש המחלקה, צועק עליו, טיפש! תתבייש! איך אתה מתנהל? איך אתה מתנהג? אמרתי לך דברים ברורים. הוא אומר לו, אתה עוד צועק עליי. וואלה, אני הוצאתי את הנשמה, ואתה צועק עליי? מגיע לי צלש. הוא אומר לו, צלש? שמתו 5 אנשים? מה אתה אומר, מה אני יכול לעשות? אני רצתי מזה לזה לזה. אני בן אדם. אומר לו, טמבל! אבל אמרתי לך, שאם אתה לא משתלט, תלחץ על לחצן מצוק, אפילו פעם אחת לא לחצת. בזה אתה פושע. זה שתזזת ממיטה למיטה זה כל הכבוד. אבל למה שמחת על כוחך? ראית שאתה לא יכול, למה לא לחצת על זמזם למצוקה שלך? זה אתה פושע. עכשיו אני לא רוצה לראות אותך, עוף מפה. רבותיי, זה המשל והנמשל מובן מאליו. בעולם אומר לאדם, תשמע, אני נותן לך מטלות בעולם הזה, זה הרבה עבודה. הרבה קשיים. אתה רואה שאתה לא מסתדר? תן צעקה. תצעק אליי. ריבונו של עולם, אני לא תעזור לי! אני מיד בא. אתם יודעים? יש פסוק מפחיד בפרשת השבוע שלנו, שמאשש מאוד את מה שאמרתי לכם עכשיו. זה פעם אמרתי להם את זה בשיעור במוצא שבת בקריית אונו, וזה כל כך אמיתי, מפחיד. רבותיי, נערה, התורה מספרת בפרשת השבוע שלנו, אם תפס איש, אישה בעולת בעל, ובא עליה, הורגים את שניהם. אבל אם בשדה מצא אותה האיש, אין לה חטא משפט מוות, כי זה אונס. על אונס לא הורגים. הנוסח המנה פטרה. אתם יודעים איך התורה מגדירה את זה? למה הורגים את הנערה שהלכה עם האיש בעיר? על דבר אשר לא צעקה הנערה המאורסה. אתם יודעים על מה הורגים אותה? לא כתוב על זה שהיא עשתה עבירה. למה לא צעקת? לא צעקת? מגיע לך עונש. מי שכואב לו צועק, מי שלא כואב לו לא צועק, ואם לא כאב לך, סימן שנהנית, נהנית, תמותי. רבותיי, תבינו טוב, התורה פה נתנה עונש מוות על זה שלא צעק. והנערה השנייה, בגלל שהיא צעקה, היא הייתה עם ההוא. עברה את העבירה, אבל היא לא אשמה, זה היה בעונש, היא צעקה. צעק, פתורה. רבותיי, תדעו, צעקה זה מראה שאני חסר עונים ואני צועק לעזרה, צועק לעזרה, השם פה, אני איתך. למה לא צעקת? בוא לאדם יבוא לך, כשהוא חגידו הצלחתי, היה לי יצר רע גדול, למה לא צעקת? למה לא לחצת על הזמזם במצוקה שלך? אתה השלמת עם המצב, היה נוח לך במצב. זה נורא והיום. רבותיי, אנחנו משלימים עם המצב של כל השנה, זה נורא. הגעת לאלול ואתה צועק? מי רק שכו, בחור טוב, הוא שלח לך על הזמזם. הוא לועץ על הזמזם, הנה בחודש אילול הוא מתאמץ. הנה הוא קם לסליחות, והוא לא רק אומר את הסליחות, אלא הוא גם מנסה לבכות, הוא מוריד איזה דמעה. יש לו איזה הרהור תשובה, הנה בתפילה הוא יותר מתאמץ, הנה בברכות הוא יותר מתאמץ, הנה התפילין הוא יותר עושה אותם כהלכתן. הנה ביום שישי הוא התחיל לקרוא 2 מקרא ו1 תרגום, שזה חוב, זה לא איזה חסידות. חייב אדם להשליף פרציותיו עם הציבור, מרם לסימן רשפה, שולחן ערוך פורה, זה לא בדיחה. הנה הוא התחיל לקרוא 2 מקרא ו1 תרגום. הנה הוא מקבל את השבת כמו שצריך, הנה הוא מוציא את השבת כמו שצריך. הנה בשבת הוא יושב על שולחן שבת, הוא אומר קצת דברי התורה, שר משורר לקדוש ברוך הוא ולא מדבר על הכדורגל ועל השטויות ועל האבנים. ילדים יושבים בשולחן, אבא אומר, וואלה איזה גול זה היה. זה אבא או מוחמד, אני לא מבין. שבת? איזה גול במוח שלך? זה הזמן עכשיו, על מה אתה מדבר? על שטויות, על אבלים, שבת, כי קודש היא לכם, לכם, בשבילכם, לטובתכם, להנאתכם. חודש אלול, רבותיי, זה חודש של לצאת מהרגלים. אם היה כואב לך, היית צועק, אם כאב לך, היית צועקת, לא צעקת, לא כואב לך, להנה תשלמי. זהו זה. אתם יודעים, רבי חיים שמואלביץ, עליו השלום, יש לו ספר. אחד מהמשגיחים הגדולים שקמו בעולם הישיבות, חיים שמואלביץ, יש לו ספר שיחות מוסר. אז הוא כותב שם, הרי איוב
הוא היה עם אחד מהיועצים של פרו. היו לפרו שלוש יועצים, היה את יתרו, היה את בלעם, והיה את איוב. בלעם יעץ, כל הבן הילוד הירות השליחו וכל הבת החיון. יתרו שמע את זה, ברח. איוב, שתק. יתרו לא יכול לסבול את זה, הוא ברח. אמר כשכו יתרו שברח יעלה לגדולה, ועלה לגדולה נהיה חותנו של משה רבנו. בלעם שיעץ יארג בחרב, ואת בלעם בן באור הקוסם הרגו בחרב. איוב ששתק עידון בייסורים. שואל רב חיים שמואלביץ', תגיד לי, איפה המידה כנגד מידה פה? מה קשור איוב ששתק לעידון בייסורים? למה? מה הקשר? בגלל שהוא שתק צריך עידון בייסורים? מה העניין? אומר הרב, הטענה הייתה אל איוב, הטענה חזקה מאוד. מה הטענה? משל, למה הדבר דומה? אדם נכנס לבית חולים. בר מינן. אגיד לכם את האמת? קשה על כוח הסבל. לי כבר אין לי כוח לשמוע טלפונים על צרות. שם ירחם, אני אומר לכם כל רגע, אני שומע, נחמץ ליבי בקרבי. זה קיבל את המחלה, זה קיבל את... אימאלה, זה נפטר, זה... וואי, אין לי כוח. באמת, אני אומר לכם, רבותיי, אין לי כוח. הילד של לאות טבע, היום בצהריים שמעתי בשורה, ירחם השם. ילדים ממשפחה הלכו לטייל בעין גדי, מפול לצלעים, ילד בן 5 נהרג. מה הולך בעולם שלנו? אימאלה. אין רגע, אני לא פגע. אימאלה. אימאלה, באמת, פחד עם מי? אני אומר לכם, פחד עם מי? הרמק הקדוש כותב שבזמן המשיח מרוב צרות אנשים יגידו להרים טיפלו עלינו, תקברו אותנו, אי אפשר לראות. המצב פחד, אני אומר לכם פחד אמים, מי שלא רואה את זה הוא עיוור, מפחיד. אז הוא נכנס לבית חולים, הוא נכנס לבית חולים והוא שומע צרחות. מה זה צרחות? הוא נכנס לאיזה חדר, רואה בר מינן איזה מישהו חולה שקטעו לו את הרגל, והכאבים שלו זה שלא נדע, שאף אחד לא יכיר ולא ידע. צורח צרחות נוראות. תמור, לא, אתה צועק! לא כואב! אמרו לו, אתה לא אשם, אבל אתה אשם. לא, לא, לא אשם. אז מה אתה צועק? אתה לא אשם, למה אתה צועק? אמרו לו, טמבל, מה אתה עובד את המוח? אשם, לא אשם. שכואב זה צועקים, מה אתה... כואב צועקים. אמר הקדוש ברוך הוא לאיוב, תגיד לי, אתה אמרת שאתה לא יכול לעשות כלום, כי בלעם הוא יחידי והוא היועץ הגדול, ואתה יועץ קטן. ביתרו כבר ברח, מה אני יכול לעשות? אני לא יכול לעשות כלום, לכן שתקתי. שתקת? לפחות כאב לך שהולכים להרוג פה ילדים, היית לפחות צועק. גם אם זה לא יעזור. זה עוזר למישהו שהוא צועק שכואב לו? לא. אבל הוא צועק, למה? מה זה קשור? עוזר או לא עוזר? כואב, צועקים. לא כאב לך שאתה... שהורגים ילדים קטנים, אה? לא צעקת, יכלת להתגבר על עצמך, לא צעקת. לא צעקת, כי לא כאב לך, אני אדאג שיקאב לך כמו שצריך ואתה תצעק כמו שצריך. זה נקרא מידה כנגד מידה. כואב לך שאתה חוטא, רבותיי, אני שואל שאלה פשוטה. האם כואב לך שאתה חוטא? האם מציק לך שאתה בוגד, אשמנו, בגדנו, שאתה מורד במי שאמר והיה עולם? כל העבירה זה מרד, הוא בגד בוגדים בגדו. אתה מורד במלכות. אתה מכחיש כוח פמליה של מעלה, הקדוש ברוך הוא, המלאכים מסתכלים, אומר ריבונו של עולם, תראה את זה. איך הוא עובר על הדברים שלך? תן לי רשות וירד ואמעך אותו. הקדוש ברוך הוא אומר להם, אל תגיעו בבנים שלי. לא איבד תבן ביעקב, לא רעם על בישראל. ואתה עומד, והמלאכים קוראים לקדוש ברוך הוא מלך עלוב. כך כותב הרמק בספרו תומר דבורה. מלך עלוב שרואה וסובל אל בונו. מי שוכר במקומו ישר, מעלים את הבן אדם. הוא משאיר אותו פה. כמה אנחנו צריכים לשנות את המחשבות שלנו, ולהרגיש כואב. אח שלי, לפחות תרגיש כואב שאתה לא בסדר. לפחות תצעק. טוב, אתה לא מצליח לעשות כלום, לצעוק את היכול? תצעק. תבכה. שיכאב לך. שיכאב לך שעשית משהו נגד מלכו של עולם.
בלי קשר אפילו לעונש, בלי קשר לכלום, הבושה הזאת, גועל נפש, זכוי על הביטוי, איך אתה יציר חומר עובר על דבריו של מי שאמר והיה עולם? מלך מלכי המלכים שמחיה ומהווה את הבריאה הזאת, רגע, רגע, שנייה, שנייה. אותך עכשיו, בשנייה הזאת, הוא נותן לך עוד נשימה ועוד נשימה. אומר הרמק, אדם שחותם מצד הדין, כך הוא כתב בספרות תומר תפורה, חותם מצד הדין, היה ראוי שהקדוש ברוך הוא, כשהוא עשה עבירה עם היד, ייבש לו את היד. עשית דבר עם יד השנייה, יד השנייה מיובשת. עם הרגליים, קיצר אח שלי מוזיאון השעבה. היית הולך ברחוב, אתה רואה את ההוא ככה, ההוא ככה, ההוא ככה, זהו לו מהכנסת, נתפס ככה. תפסים. למה? תגידו לי, היד שלי שזזה עכשיו, מכוח מי היא זזה? אנחנו עוד מעט יום כיפור. מה אנחנו נגיד? לך אלי תשוקתי בכך אשקי ו... מה אתה תגיד בהמשך? לך ידיי, לך רגליי, ומי מחי תכונתי. כל התזוזה שלי, כל מה שיש בזה שלך, לך ליבי, לך רגליי, לך כליותיי, לך דמי, לך עורק, הכל שלו. תגיד לי, כשאתה מזיז את היד, מי זז? הוא יזיז אותך. וכוח מי הנידך? תגיד לי, הכוח של מי מזיז אותך? הוא. אומר הרמק, יחל הקדוש ברוך הוא להגיד לך, שמע, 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 חמוד שלי. אתה רוצה לחתור? תחטא בשלך, לא בשלי. זה הכוח שלי. אז את זה אני מייבש, עכשיו תחטא בשלך. שלי, אבל אין לי כלום. אז תיקח את הכלום. מה דעתך? זה היה מן הראוי. הקדוש ברוך הוא לא עושה דבר כזה. הוא סובל ללבון, אומר, תשאירו אותו. תן לו, עם הכוח שלי, משל למה הדבר דומה. מלך. כמדומני שהזוהר מביא את המשל הזה. מלך, היה לו איזה יועץ שהמלך מאוד התפעל ממנו והוא נתן למלך עצות טובות והוא היה איש חכם וטוב לב והמלך קרא לו אמר לו, תשמע יועצי היקר, אני מאוד אוהב אותך, מאוד מעריך את עבודתך באמת, אתה הועלת למדינה הרבה ואתה ממש כלי חמדה, אני אוהב אותך ורציתי להעניק לך מתנה יקרה אני באתי לך לתוך הקולנוע אני הפרעתי לך לחיות הם אומרים חיה ותן לחיות, איפה? אבל אחרי שכות גם אתה ירגם על אלה מרחם אדם הוא בהמת תושיע השם גם אנשים שמעשיהם כמו בהמות השם מחיה אותם כי הקדוש ברוך הוא רחמיו על כל המעשה יהיה יום שכל אלה יקבלו עונש חמור אצל הקדוש ברוך הוא אבל הקדוש ברוך הוא מעריך הפה בגבי דילה הוא מעריך את האף שלו בסוף ולא גובה את שלו אבותה אנחנו נמצאים בתוך ימים נפלאים ימים של התבוננות, רק בוטי רק להסתכל על גודלו וטובו, על יופיו, מה גודלו, מה טובו, מה יופיו, איזה אבא יש לנו. זה דודי וזה רעי בנות ירושלים. איזה אבא גדול יש לנו. כמה צריכים לשבח ולפאר ולקלס ולעלה למי שאמר והיה עולם. האדרת והאמונה לחיי העולמים. הבינה והברכה לחיי העולמים. הגאווה והגדולה לחיי... הדיבור, מה שאתה, כל מה שאתה חלום בחלומות שלך, זה אפילו לא מתחיל לשבח את הקשב חוץ, זה אפילו לא התחלה. לך דומיה תהילה, אומרת הגמרא. מה זה לך דומיה תהילה? אתה רוצה לשבח את הקשב חוץ, סתום את הפה. למה כמה שתשבח, זה רק מקטין. זה כמו משהו, מישהו פעם אמר לי, רבי שמעון ברוך הוא היה רב גדול, אה? נשמע כזה מצחיק, רב גדול. זה נשמע כאילו רבי שמעון היה רב פה באיזה מושב. מה זה רבי שמעון רב גדול? גדול מרבן שמעון אפשר להתייחס לרב שמעון אליהו הנביא היה בכלל רב ענק תגיד אתה רציני אליהו הנביא הוא לא צריך להגיד אתה אומר רב עשית מזה קטן זה אליהו הנביא משה רבנו משה הגדול הוא היה גדול חבר לך על הזמן אי אפשר אין כשאתה בא לדבר על הבורא אני אומר לך הקדוש ברוך הוא אני ממש הוא חבל על הזמן מה אתה יכול להגיד כל מה שתשבח אתה רק מקטין. הגמרא אומרת, משל למה הדבר דומה? לאדם שיש לו כלי זהב, ואחד בא ואומר, אתה יודע איזה עשיר הוא, יש לו כלי חרס. יש לו זהב, יהלומים, בואי נראיתי אצלו כלי חרס, עבר לך על הזמן, דברים כאלה. איזה כלי חרס, שוגע. למה אתה משבח? מה שלא תשבח זה עדיין יהיה קטן אצל הקדוש ברוך הוא. ולכן אומרת הגמרא,
כשאתה מתפלל 18, איך אנחנו אומרים? האל הגדול, הגיבור והנורא, האל העליון. אומרת הגמרא, ואסור להוסיף יותר מזה. למה? כי אפילו את זה, גדול, גיבור ונורא, אם משה רבנו לא היה אומר, גם אנחנו יכולנו לומר את זה. אבל משה רבנו אומר, כי אנחנו אומרים. רבה, הגמרא מספרת על רבה כמדומני שהיה עומד בתפילה, ורואה אחד אומר, האל הגדול, הגיבור והנורא, והעיזוז, והענק, והחשוב, והחסיד, רבה אמר לידו ואומר לו, זהו, סיימת? זה כל השבחים של השם. סתום את הפה, לך דומיית תהילה, אסור להגיד יותר ממה שנכתב. אם זה משה לא היה אומר, גם את זה לא היינו אומרים. אין לנו כוח לבטא בשפתיים מגדולתו של הבורא יתברך. אתה בא עוד מעט לראש השנה אח שלי, אתה הולך לפני המלך הגדול והנורא. המלך הקדוש, המלך, ותמלוך אתה השם לבדיך, אתה הולך להמליך את הקדוש ברוך הוא על כל האיברים שלך, על כל הגידים שלך. אתה יודע לפני מי אתה עומד, שאתה הולך לדבר איתו, דע! לפני מי אתה עומד. וכשאתם מתפללים, אומר רבי אליעזר בגמרא, דעו לפני מי אתם מתפללים. מה, אני לא יודע לפי המתפלל? לא. אתה זוכר את השם שסיברו לך בגן? השם, כן. מי זה השם? התבוננת בגדולתו ולגדולתו אין חקר? זה חודש אלול. תצא מהגנון. צא, צא. כי תצא. רבותיי, הקדוש ברוך הוא בימים הללו אומר לנו לצאת. אבל אתם חושבים שרק הוא אומר לנו לצאת? גם הוא יוצא. מה כתוב? המלך יוצא לשדה? גם הוא יוצא. אתה תצא ואני אצא. בוא העולם לא בקש לך משהו שהוא לא עושה. מהעולם. אתה תצא, אבל גם אני יוצא. המלך יוצא לשדה. קרוב לכולם. המלך מתלבש בבגדי אזרח והוא עומד בחוץ. ואין בירוקרטיה ואין סיפורים, כולם יכולים לגשת אליו. זה חודש אלול, לך למלך, דבר איתו. איזה מתנה. איזה מתנה. אין דברים כאלה. אתה יוצא? גם אני יוצא. כמו שאמרתי לכם, שרבי נחמן ברסלב מביא, שם בליקוטי הלכות, מביא רבי נתן. הוא אומר, שראש השנה חל באיזה יום? לא תמצאו בחיים שלכם חג בעם ישראל בראש חודש. חג היחידי שנקבע בראש חודש, מי זה? בכסל ליום חגנו, זהו ראש השנה שהלבנה מתכסת בו. לא מברכים את החודש. כל חודש אנחנו מברכים חודש שבת לפני, נכון? מברכים חודש. יהי רצון מלפני אלוהי השמיים לכונן בית חיינו להשיב שכנתנו ולתחום במהרה בימינו ובמהרה אמן. יהי רצון, יהי רצון, יהי רצון. מי שעשה ניסים לאבותינו צבא מגלה, הוא יגל וישיב להם לגבונה, בסימן טוב לנו ראש חודש, תמוז, אב, אלול, תשרה, סתום את הפה. למה? בכסל ליום חגנו. תכסה אותו. חודש מכוסה. מה קרה? חודש תשרה לא מגלה. ראש השנה זה יום שרוצה להרבב את השטן שלא ידע אפילו מה זה, מתי זה. וואה, אוקיי. מה אומר לנו הקדוש ברוך הוא? למה בחרתי דווקא את ראש השנה בתור יום כזה, שהוא יהיה יום של ראש השנה של דין? תעשו תשובה, נכון? זה המטרה של ראש השנה, לחזור בתשובה. למה שופר? בכדי שאנשים, אומר הרמב"ם, יש בו רמז שתחזור בתשובה, להתעורר. הישמע שופר בעיר ועם לא יחרדו, שופר זה כמו הזעקות למלחמה, הבן אדם מזדעזע. אומר רבי נחמן מברסלב עליו השלום, כך מביא רבי נתן, אותם יגן עלינו, אומר נפלא, תדע לך, יש גמרא, מסכת חולין, הגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אומרים בראש חודש, בקריאה של קריאת התורה בפרשה של ראש חודש, צו את בני ישראל ומתן את קורבני לחמי, שם אנחנו אומרים בתוך הקריאה של ראש חודש, שם כתוב, שעיר אחד לחטאת לשם. מה זה חטאת לשם? קורבן חטאת זה קורבן כפרה. חטאת לשם, חטאת לכפר על מי? על השם. מה? הקדוש ברוך הוא צריך כפרה. מה? לפני מי? אומרת הגמרא, אמר הקדוש ברוך הוא, בזמן שבראתי את העולם, מה היה? שני המאורות הגדולים, המאור הגדול לממשלת היום, המאור הקטן לממשלת הלילה ואת הכוכבים. נכון? שואלת הגמרא, בהתחלה כתוב שהשם עשה מאור אחד, ופתאום נהיה שניים, מה קרה? בהתחלה המאור הגדול לממשלת היום הקטן לממשלת הלילה ואת הכוכבים, מה קרה? מה היה שם? אומרת הגמרא שהירח בא לפני הקדוש ברוך הוא והתלונן על השמש, אמר בנו שם שני כתוב נכים בכתר אחד, אמר הקדוש ברוך הוא ללבנה לכי ומעתי את עצמך. את אומרת שאיפה של שניים, את תהיה קטנה והשמש תהיה גדולה.
כתוב שני המאורות הגדולים, אחר כך כתוב קטן וגדל. איך נהיה פתאום קטן וגדל? אם עית אותה. אמר לו ריבונו של עולם, בגלל שאמרתי דבר הגון לפניך, אמעיט את עצמי? אמר לה, בגלל זה, אני אתן לך את הכוכבים שילוו אותך. כוכבים, יש כאלה שיותר גדולים מהשמש גם. ענקים! אמר הקדוש ברוך הוא, בניי עף, הביאו כפרה עליי, על שמיעטתי ללבנה. תביאו עליי כפרה, על זה שאני פגעתי בלבנה כביכול. מה זה כתוב? וזה שעיר אחד, שם שכתוב, חטאת לשם. מה זה חטאת לשם? כי בכל לכפר על השם. אומר כשבו, תראה, מתי אני עושה תשובה? שאני רוצה כפרה, באיזה יום? ראש חודש. ומה לדעי ביקשתי לכם לעשות תשובה בראש שנה? מתי זה? גם ראש חודש. שתדעו שעושים תשובה, אל תגיד, תרגישו לבד, גם אני עושה תשובה באותו היום. כי תצא, אתה יוצא, גם אני יוצא. אני לא משאיר אותך לבד. אתה יוצא, אתה יוצא מהשגרה, אתה יוצא למלחמה על יצרה. אני יוצא גם מחוצה, המלך יוצא לשדה. אני איתכם, אם הוא היה נוחי בצרה. כל אחד ואחד מאיתנו, אחים ואחיות יקרים, נתחזק, נתחזק. ניקח את הימים האלה, רבותיי, לא עם חמש אצבעות, עם עשר אצבעות, ונחזיק אותם. אחזתי ולא ארפנו. עד שאהבתי ולבטתי בי ולחדר רואתי. תפוס אותם בכל הכוח את הימים עליו. ולהתחזק כל יום עוד ועוד. עוד כוונה בתפילה, עוד כוונה בברכה, עוד לימוד תורה יותר בצורה רצינית, עוד שמירת שבת, עוד שמירה בטהרת המשפחה, עוד ידיעה בהלכה. וואו, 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 רבותיי, מי שמתנהל כך ומתנהג כך ומגיע לראש השנה וכיפור כך, איי, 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 איי. איך הקדוש ברוך הוא מסתכל על היהודי הזה. תראה, תראו, תראו, תראו מה בריאה בראתי בעולמי. יהי רצון שנזכה באמת להתחזק בתורה, ויראת שמיים טהורה, לעלות מעלה מעלה בתורה ושמיעת תורה, השכל שנה טובה וברכת, כתיבה וחתימה טובה, אנחנו כל בית ישראל, אמן כן יהי רצון. כל הדברים שאמרנו, רפואת כל חולי ישראל, בכלל רפואת הרב דניאל בן רבקה, רפואת הילד זיו רועי בן מירב, וגם לרפואת הרב יאיר בן נעמי. כל חולי עמו ישראל, רפואה שלמה, רפואת נפש ובריאות וחסד ומהרה, אמן. רבותיי, מה יותר מתאים בימים הללו? מלחזק את הדבר הנפלא הזה שקוראים לו הסבר שיצא בזמנו ושב ורפא לו שמדבר על התשובה בצורה נפלאה ביותר, בצורה פשוטה וברורה ומקדם אותך ממש ממש צעד אחרי צעד ושער אחרי שעל לאביך שבשמיים, לאבינו שבשמיים, ואותה ספר נפלא ומצוין שכל אחד יכול ללמוד אותו גם בחברותה וגם עם עצמו, עם האישה ללמוד ביחד, עם הילדים, כל פעם פסקה פסקה, אתה מגיע ליום כיפור, סיים את הספר ויש לך מלא ידע, מלא הבנה מה זה תשובה, איך היא נראית ומה היא צריכה למצ צריך לעשות בה. יש לכם פה את הספר מלאכת יוסף רבותיי. מה יותר מתאים? אני אומר, בימים הללו להתחזק. מדברים על חיזוק בשבת. איך אפשר להתחזק בשבת? מה תעשה? תרים משקולות. אם לא תלמד הלכות, לא תדע, לא תדע איך להתנהל. יש לך ספר ללמוד פשוט, ברור, קרי, עם כללים, עם איורים, להבין, להבנת העניין. ורבותיי, הספר שיצא תומר דבורה, הספר הנפלא והענק הזה, שכל כך מחזק את הלבבות, אמרתי, הבאתי ממנו היום כמה מאמרים שמוכרים לכם אולי. הספר הזה, רבותיי, יש בו גם הסבר נפלא, שיכול לקרב כל יהודי ויהודי להבנה ברורה ולהתקרב לאביו שבשמיים. יש בספר הזה סגולה גדולה. סגולה גדולה שידועה כסגולה גדולה שאנשים שלוקחים שלומדים את הספר הזה לרפואת חולה אבותיי זה סגולה גדולה מתקבצים סגולה גדולה אדם יכול לקחת ספרים כאלה כמה ספרים וללמוד אותם לרפואת חולה וללמוד את הספר הזה ולסיים יש בזה סגולה גדולה כל אחד רבותיי יביא את הברכות הללו לבית שלו ויחזק את עצמו את בני ביתו חברה מכרה וידידה מי שרוצה לתרום לבית כנסת בגרוש וחצי אתה נהיה מזכה הרבים רבותיי קנית לבית כנסת שליד הבית שלך שתי בתי כנסת כתבת את השם שלך להצלחה או להבדיל לא נשמת כל אחד שילמד בזה, מה שילמד זה הכל שלך, זה אי אפשר לתאר, זה נצח, נצח בשקלים, נצח, נצח, רבותיי, תבוא לראש השנה, זה זכויות אחרות, לומדים בספר שלך שקנית, זכויות שלך אין סופיות, הראש כותב, הראש, רבנו אשר מגדולה ראשונים, אנשים קונים ספר תורה היום ב-150 אלף שקל, זה בערך המחיר היום, עם כל הסיבוב, איזה 150 אלף, אומר הראש, דע לך, אין מצווה בקניית ספר תורה, כי שמים אותו בהיכל, ויש כאלה שלא קוראים בהם בכלל, מה שנראים ספרי תורה, עדיף לקנות ספרי לימוד, כתב הראש, שילמדו בהם תלמידי חכמים, וזה זכויות הרבה יותר גדולות, אז שימו לב, 150 אלף שקל, ב-100 שקל, או 50 שקל, או 200 שקל שהשקעת, יש לזה זכות, אומר הראש, יותר מזה, מי שאומרים לו עכשיו, בוא תוציא ספר תורה ב-100 שקל. בואי נה, תוציא לי 10. אז תעשה צחוק, ספר תורה ב-100 שקל. אבל תאי, זה יותר מוצא ספר תורה, שתבינו. אין יותר גדול מזה.
אז כל אחד יעשה מאמץ ויזכה בזכות הגדולה הזאת. רבותיי, אני עוד פעם חוזר ואומר בפעם המי יודע כמה, מי שעדיין לא נרשם לחיזוק היומי, 260 שקל סך הכל השם, ויש לך זכות גדולה ועצומה. סך הכל, רבותיי, זה בדיחה, זה תשלום חד פעמי, שהספר רוצה אתה מקבל אותו מתנה, ובעולם הבא אתה מקבל נצח, נצח, שכל מי שילמד בספר הזה, ואני בטוח שזה יהיה ספר, בעזרת השם רב מחר, הוא יסתובב הרבה בעולם. חיזוק היומי, רבותיי, זה ספר מאוד מעשי, כי זה יום יומי, לפי תאריכים. מי לא ירצה שלמעלה, בתאריך הוו תשרה למשל, שזה היום הולדת שלו יהיה כתוב, היום הולדת של זה וזה, זה להצלחתו. כל החיים זה יהיה כתוב שם בתוך הספר, במאות ואלפים של עותקים שיסתובבו בכל העולם. זכות שלך גדולה ועצומה.